רבים מאיתנו זוכרים מורה משמעותי שהיה לנו בבית הספר. בואו נלמד כיצד נוכל אנחנו להכשיר את עצמנו להיות מורים משמעותיים ומובילים במאה ה-21. שלום דוקטור יוסי גודוביץ', ראש המסלול לחינוך על יסודי במכללה האקדמית על שם דוד ילין בירושלים. מה מייחד את המסלול לחינוך על יסודי? מסלול ללימודים על יסודי הוא מסלול שמקנה תואר ראשון בחינוך, ובנוסף מקנה לסטודנטים כלים וידע וגם ניסיון מעשי בעבודה עם בני נוער בבתי ספר ובמסגרות אחרות. מי לדעתך מתאים ללמוד במסלול הזה? הלימודים במסלול העל יסודי מתאימים לאנשים שמעוניינים לעסוק בחינוך, לעבוד עם בני נוער ממגוון אוכלוסיות, ובנוסף לעסוק ולהעמיק באיזשהו תחום תוכן אחד או יותר מהתחומים שהם מלמדים בבתי הספר. מה כוללת ההכשרה במסלול? ההכשרה כוללת מרכיבים של חינוך ומרכיבים של התמחויות. מרכיבי החינוך כוללים קורסים עיוניים בחינוך, קורסי מבוא, קורסים מעשיים ועבודה מעשית. בנוסף יש מרכיבים של התמחויות, זאת אומרת כל סטודנט צריך לבחור בדרך כלל שתי התמחויות ואותם הוא ילמד בבית הספר. ניתן להתמחות למעשה בכל מקצועות הליבה שנלמדים בבית ספר. יש אפשרות להתמחות במקצועות שהם יותר מתחומי האומנות, בעיקר תיאטרון ודרמה ותקשורת. ואפשרות נוספת היא להתמחות בתחומים שקשורים בחינוך, שזה או התמחות בחינוך הבלתי פורמלי, או התמחות בחינוך מיוחד משלב. מבחינת התנסות מעשית, כמה באמת זה משולב בתוך המסלול? בשנה הראשונה הסטודנטים מגיעים לבתי ספר לצפייה, והחל מהשנה השנייה הסטודנטים מגיעים לבית ספר, יש להם את קבוצות הלימוד שלהם, שהם אחראים על הוראה שלהם והליווי שלהם לאורך כל השנה, שכמובן הם לא עושים את זה לבד, הם עושים את זה עם ליווי מאוד מאוד הדוק של מדריכים. שמלווים אותם בכל שלבי העבודה. איך מתבצעת ההשתלבות של הבוגרים בתוך מערכת החינוך? סטודנטים מסיימים את הלימודים במסלול, משתלבים בבתי ספר בהוראה של תחומי התוכן שבהם הם התמחו. קודם כל כמובן חינוך איתם, מעבר לזה תפקידים שונים שקיימים בבית הספר. מבחינת התקדמות, סטודנטים רבים מתקדמים גם בתחומים אקדמיים, עושים תארים שניים בתחומים שונים שקשורים בחינוך או בתחומים אחרים. חלקם מתקדמים לתפקידים שונים בתוך בית הספר, תפקידי ריכוז, תפקידי ניהול אחרי כמה שנים. אז למדנו שניתן לשלב לימודים אקדמיים והתנסות בעבודה בבתי הספר, וגם להשתלב במערכת החינוך כגורם משפיע ומעצים.